ב-1996 מטוס של בריטיש איירווייז טס מניו יורק ללונדון בזמן שובר שיאים של שעתיים וחמישים ושלוש דקות. היום, עם זאת, נוסעים שטסים באותו המסלול יכולים לצפות לבלות לא פחות משש שעות באוויר, פי שתיים יותר. אז למה בעולם שבו נראה שהכל נעשה מהיר יותר, טיסות מסחריות משתרכות מאחור? הקונגורד הבריטי-צרפתי החל להטיס נוסעים לרוחב השמיים ב-1970. טס בין יעדים כמו ניו יורק, פריז, בחריין וסינגפור. הוא טס במהירות שעולה על 2,000 קילומטר בשעה, יותר מפי שתיים ממהירות של מטוס נוסעים רגיל. עם זאת, זה היה גם בערך 800 קילומטר לשעה יותר ממהירות הכל. וזה יצר בעיה מפתיעה לאנשים על הקרקע. כשעצם נע במהירות אלכוהולית, הוא מייצר גל הלם נע מתמשך שידוע כבום אלכוהולי. זה מייצר צליל חזק ומבהיל, וגם מראית חלונות ומזיז אלמנטים מבניים מבניינים. מאחר שמטוס שטס בגובה של 15 קילומטר יכול להשפיע על אזור בקוטר 80 קילומטר על הקרקע מתחתיו, תלונות ודאגות של תושבים במסלול הטיסה של הקונקורד הקבילו אותו למסלולים מעל האוקיינוס בעיקר. בגלל ההגבלות האלו ודרישות דלק והנדסיות אחרות, טיסה אלכוהולית הפכה ליקרה מאוד גם לחברות התעופה וגם לנוסעים. טיסה טרנס-אטלנטית יחידה יכלה לעלות יותר מ-10,000 דולר היום. עם לחץ נוסף על חברות התעופה, בשל ירידה בדרישה לטיסות אחרי 11 בספטמבר 2001, זה הפך ללא בר-קיימא. והקונקורד הוצא לגמלאות ב-2003. אז, אפילו כשטיסות סופר-מהירות היו קיימות, הן לא היו הסטנדרט של טיסה מסחרית. ובעוד שאולי נדמה לנו שהתקדמות בטכנולוגיות טיסה יעשו את הטיסות המהירות יקרות פחות, זה לא בהכרח היה המקרה. אחת הדאגות הגדולות ביותר היא עלות הדלק. במשך העשורים, מנועי סילון הפכו ליעילים הרבה יותר. מכניסים יותר אוויר ומשיגים יותר דחף, כך שהם טסים רחוק יותר לכל ליטר של דלק. אבל היעילות הזו מושגת רק במהירויות של עד בערך 900 קילומטר בשעה, פחות מחצי מהמהירות של הקונקורד. טיסה מהירה יותר תגביר את כניסת האוויר ותשרוף יותר דלק לכל קילומטר טיסה. טיסה טרנס-אנטלנטית רגילה עדיין משתמשת ב-150 אלף ליטר של דלק, שמהווה יותר מ-20% מהעלויות הכוללות של חברת תעופה. אז כל הפחתה ביעילות הדלק והגברה במהירות, ‫מסביר משמעותית גם את עלויות הטיסה וגם את ההשפעה הסביבתית. מה בנוגע לדרכים לגרום למטוס לטוס מהר יותר בלי לשרוף הרבה דלק? ‫כוונון משיכת הכנף, או הזווית שבה הכנף בולטת מגוף המטוס כדי להביא את הכנפיים קרוב יותר, יכול לעשות את המטוס מהיר יותר על ידי הפחתת הגרר האווירודינמי. אבל זה אומר שהכנפיים חייבות להיות ארוכות יותר כדי להשיג את אותה מוטת כנף, וזה אומר יותר חומרים ויותר משקל, שמשמעותו לשרוף יותר דלק. אז בעוד מטוסים יכולים להיות מתוכננים להיות יותר אווירודינמיים, זה יעשה אותם גם יותר יקרים. ובאופן כללי, חברות תעופה גילו שהדרישה של לקוחות לטיסות מהירות יותר לא מספיקה כדי לכסות את העלויות. אז בזמן שמטוסים צבאיים מבצעים טיסות במהירות גבוהה מעל המים, ובגבהים גדולים, טיסות אלכוהוליות מסחריות נראות כמו ניסוי קצר וכושל. אבל התקדמויות לאחרונה אולי יעשו אותן אפשריות שוב. חוקרים של נאסא ודרפא הראו ששינוי צורת המטוס יכולה להפחית את ההשפעה של בום אלכוהולי בשליש. ‫הארכת האף עם חוד ארוך יכולה לשבור את גל ההלם לקטנים יותר, בזמן שהצעה נוספת לעיצוב כוללת שני סטים של כנפיים שמייצרות גלים שמבטלים אחד את השני. וטכנולוגיות חדשות אולי יפתרו את בעיית היעילות האנרגטית עם דלקים חלופיים וסינתטיים, או אפילו מטוסים היברידיים חשמליים. אולי עוד יתברר שהעשורים האחרונים של טיסה יציבה היו רק עצירת מנוחה קצרה. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.